תגיד יוסף, מה עם חלק 2? אתה עדיין פה? ברור. אתה באמת רוצה לשמוע את הסוד מאחורי ההצלחה הגדולה שלו? אומרים שכל ה-13,001 רכבים שהוא מכר באותה תקופה, 67% מסך כל המחירות היו ללקוחות חוזרים. אתם רוצים לדעת מה הסיבה שאותם לקוחות חזרו אליו? לקח מכתב ברכה שהוא רשם בכתב ידו ושלח לכל לקוח ולקוח בצורה אישית במשך כל חודש שהיה קשור לאותו אירוע שהיה באותו החודש. שימו לב כמה עבודה היה לו רק כדי להשקיע בלקוחות הקיימים שלו. המסר שאנחנו יכולים לקחת מפה, במקום להתמקד על איך אתם מגייסים כל הזמן לקוחות חדשים, אולי הגיע הזמן שתשימו לב שהנכס הגדול באמת הוא זה שמתחת לאף שלכם. תתחילו להשקיע ולטפח את הלקוחות הקיימים ולשמור איתם על קשר הדוק. בסוף זה יעבור רק לטובתכם.